חבר'ה, כמו שהבטחתי, בלי יותר מדי דיבורים או עריכות, בואו נעשה סרטון על סטיל הבריין רוט עם בדודה שלי. אוקיי, אז הסרטון הוא כזה, אנחנו מראים לכם את המשתמש 5 דקות בערך עד שאנחנו זה, כי אין לי כוח לסטיל הבריין רוט, אני לא יודע מה מדברים. תרשמו לי בתגובות בכלל מה זה אומר. אוקיי? אז יאללה, בואו נתחיל. אני שחקן פורטנייט, אחי, או שאני פורש דוקים. בוא נגיד ככה, יש לי משתמש סביר למישהו שהתחיל לצנן לכם סרטון אתמול, לא יצא לו טוב, ואז הוא המשיך. יש לי משתמש סביר. לא הייתי בשום איבנט של סטיל הבריין, חוץ מהקרנבל איבנט הוא סתם היה שנכנסתי. יש סיקרט עוד מעט, אני לא יודע מה זה סיקרט, תרשמו לי בתגובות. וקודם כל אני רוצה להודות לכל מי שעוקב על הערוץ, זה מאוד עזר. יאללה, בואו נתחיל. הבריינוט הכי טוב שלי זה חמודי הוא פה, בואו נעצור דקת הסוף. 3, 2, 1, בומבי! אתם רואים אותו? יש לנו גם את... אוקיי, זה צריך להישאר בפוקוס. יש לנו גם אותו. יאללה, הנה עכשיו. לוק בייס. אוקיי חברים, זה הבייס. זה מה שראיתם עד עכשיו. תגיבו בתגובות מה הבריינוט הכי טוב שלכם. אז נראה רגע. אוקיי, מלא בריינוטים כאן. אומי, בר. לא, בא לי סיקרט. טוב, זה בערך מה שיש. תכתבו לי בתגובות אם נעשות המשך או שלא בכלל. תירשמו לערוץ ויאללה ביי.